רגש יוצר מציאות כאשר הוא לא נמצא בתנועה. רגש שלא נמצא בתנועה צריך לקבל תנועה על ידי המציאות. לכן אם אתם לא מביעים רגש ולא מודעים אליו, מציאות תבוא להקות בכם בבטן עד שהרגש יצא. זה חוק בסיסי שאתם חתמתם עליו. אלוהים, אפשר לבוא לגלגול האנושי? כן. אבל יש לי בקשה, כולכם אמרתם, הבקשה העיקרית שלי פה בגלגול הנוכחי, זה שהמציאות תגרום לי להביע כמה שיותר רגש. נמאס לי מכל עשרות אלפי הגלגולים האחרונים שחוויתי אטימות רגשית וכל פעם עשיתי פסיעה קטנה בתהליך הרגשי. אני רוצה תהליך רגשי איכותי בגלגול אחד, עוצמתי מאוד, בזמן איכותי מאוד. אז היא אמרה לכם, יש לנו כאן מקום בתאריך הספציפי הזה שבו יש גם שינוי בתהליכים בין אנרגיה גברית לאנרגיה נשית. נעשה כאן איזשהו סידור כזה שהקרמה יצירת המציאות של הרגש תהפוך ותהיה קצרה יותר. אני מבטיחה לכם שאם תבואו לגלגול הזה, אתם תעברו תהליך רגשי יוצא דופן אם תעשו עבודה רוחנית או לא תעשו עבודה רוחנית. רוצים לבוא? כן, כולם צעקו. 3-4, כן. אנחנו נסיים את התהליך הרגשי הזה בצורה נפלאה. נצא בחזרה הביתה, נחזור הביתה ונעבור את כל הדבר הזה ויהיה לנו כיף גדול. תודה אלוהים. איפה התור? הגעתם. הגעתם לפה. המערך קורה. התהליך הרגשי קורה. אתם יכולים לברוח ממנו. גם אז הוא יקרה, אם זה על ידי הקרמה שתאיץ אותו, על ידי מקרים שיקרו שיאיצו אותו, או על ידי הבחירה ש...